יובל, מה דעתך על תוכנית ארז? האם כדאי לי ללכת לשם? זה עדיף על יחידה מובחרת? חבר'ה, אין לי מושג. מי שמארגן את תוכנית ארז, אנשים מאוד רציניים, התוכנית נראית רצינית מושקעת, אבל בכדי שאני אוכל לתת לכם חוות דעת או המלצה על משהו, אני צריך לחכות, אתם יודעים למי? לכם. בעוד 3 שנים, שלוש שנים וחצי, 4 שנים, הכל מתחיל באוקטובר ככה, מי שמכם יהיה בתוכנית, ואני אשמע אותו, ויגיד לי מה דעתו על התוכנית, אז אני אתחיל לגבש דעה. אי אפשר לגבש דעה ולהגיד ממשהו שעדיין קיים על הנייר, אוקיי? הבניין הזה שמאחוריי, תחשבו שהבניין הזה היה רק על הנייר, לפני 20 שנה. יכולתי להגיד איך הבניין הזה, איך התושבים שבו? ממש לא. קודם כל הוא צריך לקום, אחר כך צריכים להיות בו תושבים ואזרחים, אנשים שגרים פה, ואותו הדבר, תלמדו לחיים. כשאנשים ממליצים לכם על משהו, תיזהרו מאוד להקשיב להמלצות לגבי משהו שהוא עוד לא קיים. אני מדבר על כלל מנחה בכלל בחיים. אני שומע המון פעמים אנשים, אפילו חברים שלי לפעמים, ממליצים לי על משהו או מישהו שהם לא ממש מכירים. הם שמעו שמועות, דברים כאלה. תיזהרו מזה. תיזהרו. בטח שזה נוגע לעתיד שלכם. אז התוכנית הזאת, תוכנית ארז, נראית תוכנית וואו, מדהימה, מדליקה. אבל לא יכול להמליץ על משהו שהוא על הנייר. בסדר? ולכן, מי שמכם שוקל לקחת חלק בתוכנית הזאת, וואלה, אתם תהיו דור המייסדים, דור החלוצים. אז התוכנית הזאת עושה רושם מדהימה, אבל אתם לא יכולים לקבל כרגע המלצות על אף אחד. אתם צריכים להחליט האם זה מתאים לכם, למי זה מתאים, בעיקר למי ששואף להיות מפקד בצבא. ועוד פעם, זה מסלול שלא לוקח אתכם ליחידות מובחרות, אלא מסלול שלוקח אתכם להכשרה בתור מפקדים, בתור מנהיגים. זאת המטרה, זאת הסיבה שצהל משקיע, כי הוא צריך מפקדי שדה איכותיים. התוכנית הזאת, תוכנית שמאוד אטרקטיבית, עם הרבה נקודות משיכה אטרקטיביות, כמו קורס טייס רק של חילות היבשה, ולכן עשו את זה כל כך אטרקטיבי ומיוחד. המלצות, אתם תגידו לי בעוד 3-4 שנים. יאללה, ביי.